ויציאת הלולו היא כבר ממש שם דבר. על כל דבר עונה בשלילה. אתמול, היום ומחר. אופוזיציית הלולו אינה מתפשרת על כלום. לא מוכנה להבחין במציאות ולא מקבלת באום. אופוזיציית הלולו שכחה שהיא לא בשלטון. היו בחירות, היא הפסידה, וזה אפילו פורסם בעיתון. אופוזיציית הלולו אינה מודע בתבוסתה המוחלטת. מבחינתה היא, ורק היא, בקליקה השלטת. לא משנה כמה אומרים לה. היי, תקשיבי, אופוזיציה! זה פשוט רצון העם! היא עדיין חושבת שאנחנו חייבים לדין וחשבון כמו מס הכנסה ומעם. בסירובה העיקש של אופוזיציית הלולו, היא שורפת את המדינה. אבל מה נעשה שהמצב השתנה? את זה היא לא קולטת. היא לא מבינה. הפגנות, אלימות, חסימות כבישים ומרי אזרחי. אופוזיציית הלולו היא פשוט לא, אחי. מה לא הצענו כדי שנחיה בשלום? כמה דברים ריקחנו? רבנו עם המצביעים שלנו ועל הראש חטפנו. הסברנו שאפילו הם, כשהיו בשלטון, רצו את אותם הדברים. שזה לא כזה נורא. ואפילו בעד זה תומכים גם משפטנים. אופוזיציית הלולו עוצמת עיניים, כאילו אינה שומעת. קשה לה להבין שהשלטון הסתיים. העין ממש ממש דומעת. אבל אופוזיציית לולו יקרה, תרתי משמע, יש גבול. קצת נמאס לנו להרגיש שאתם הכלב ואנחנו החתול. לומר לא, לא, על כל דבר יש מחיר שבסוף משלמים. כמו הסיפור ההוא, הסיפור הישן, שקוראים לילדים.